איך מוזה אנחנו הזאת. מפיקים את המרב מהמצב. לגמרי. אז ערב טוב, ואני רוצה לספר לכם ש... כן, לפני 3 שבועות, כמעט 3 שבועות, כשכל הסיפור הזה התחיל, היה לי דז'ה וו. היה לי דז'ה וו קודם כל לאוקטובר 23, אבל היה לי דז'ה וו לתחילת הקורונה. כי כשהתחילה הקורונה, לפני 6 שנים, אז בעצם מה שאני עשיתי בזמנו, כן, הייתי סוחר בשוק ההון, אני סחרתי בשוק ההון, אני לימדתי קצת מסחר בשוק ההון, אני ליוויתי בעלי עסקים והרציתי בכנסים ואירועים. זה מה שאני עשיתי, ובעצם ביום שפרצה הקורונה, בבת אחת ירדו לגמרי כל ההרצאות, בבת אחת ירדו לגמרי כל הליוויים העסקיים, המסחר בשוק ההון נכון הוא המשיך כסדרו, והנושא של לימוד מסחר הוא בזמנו היה חלק מאוד מאוד קטן מהעסק שלי, כך שמבחינת ההכנסות וכולי הוא לא היה משמעותי. ובעצם בשורה התחתונה מה שקרה זה כן, שההכנסות שלי ירדו בצורה מאוד מאוד משמעותית, ואם ניכנס לרגע נעשה ככה זום אין כדי שנראה דוגמה לאיך זה תפס אותי. אני מניח שיש פה אנשים שזה ואולי גם אז זה תפס אותם בצורה דומה. ניכנס רגע לזום אין לקטע של המרצה בכנסים ואירועים. אז קצת לפני שהתחילה הקורונה יצאתי לשוק עם הרצאה חדשה, לדעתי אפילו יש פה אנשים שזכו לראות אותה בזמנו, אנחנו מדברים על לפני איזה 7-8 שנים, הרצאה שקראו לה חומרים מהם עשויה הצלחה. שכרתי אולמות, הבאתי צלם, השקעתי תקציבים בפרסום ממומן, לקחתי אפילו תוכנית ליווי שאמורה ללמד אותי איך להיכנס עם ההרצאה הזו לארגונים, וכל ההשקעה הזאת של עשרות אלפי שקלים יום אחד בום מתה לגמרי. אז אני רוצה להגיד לכם שכל שינוי משמעותי שקורה בסביבה, בין אם זה זמני ובין אם זה קבוע, הוא עשוי להתברר או כאיום או כהזדמנות. וזה בעצם המסר העיקרי שלי כאן היום בהדרכה הזאת שלי, שכל שינוי יכול להיות או איום או הזדמנות. במה זה תלוי? איך זה יתפתח? זה תלוי בהלך הרוח שאיתו אנחנו בוחנים את המצב. וזה בעצם הנושא שאנחנו נדבר עליו היום. נראה איך אנחנו בעצם נראה, אני אלך בדרכה של טלי, כן, על כתפי ענקים, נראה 3 דוגמאות איך אפשר באמת לשנות את הלך הרוח שלנו בצורה שתכוון אותנו לכיוון של הזדמנויות ולא לכיוון של איום. דבר אחד שעשיתי ברגע שהתחילה הקורונה וישבתי בבית, אמרתי בוא ניקח את אותה הרצאה ונהפוך אותה לספר. ובעצם את כל שנת 2020, את השנה הראשונה של הקורונה, הקדשתי לכתיבת הספר הזה. קוראים לו קיצור דרך להצלחה, הוא יצא בתחילת שנת 2021, ואני מאוד גאה בו, אני מאוד גאה בספר הזה. זה הספר השלישי שכתבתי ואני מאוד מאוד גאה בו, וזה מחבר אותנו לשתי סוגי פעולות שקשורות לכל מצב, בטח ובטח למצבים כמו אלה שלגביהם אנחנו מדברים כרגע. אז יש פעולות שנקראות פעולות תזרים. פעולות תזרים נועדו לייצר לנו הכנסות. ויש פעולות שנקראות פעולות תשתית. אלה פעולות שלא נועדו לייצר לנו הכנסות בטווח הקצר, אלא לחזק ולבנות את התשתית של העסק שלנו לעתיד. והאמת היא שכל בעל עסק רציני שמתייחס לעסק שלו ברצינות אמור גם בתקופה כמו היום להקדיש אנרגיה לשני סוגי הפעולות האלה, גם לנסות לייצר תזרים בתקופה הנוכחית, אבל גם לבנות את התשתיות לעתיד שיהיה עתיד טוב יותר. ואם ניקח רגע את הספר כדוגמה, אז מבחינת תזרים מזומנים הוא כמובן לא תרם לי לתזרים המזומנים, הוא רק גרם לי להוצאה של מזומנים, אבל מבחינת התשתית זה הניח את התשתית לדברים שיבואו לאחר מכן. זה חיזק את האוטוריטה שלי, זה הרחיב את הידע המקצועי שלי, התחקיר שעשיתי וכל המחקר, והאמת היא שאחרי כמה שנים הוא גם הפך למקור הכנסה וייצר גם רווחים, אבל באותם זמנים זה היה בעיקר תשתית, וזה דוגמה.
עכשיו בואו נחזור רגע למצב שלי באמת כשהתחילה הקורונה, ואמרנו שהעסקים שלי, ההדרכות והליוויים ירדו כמעט לאפס, המסחר בשוק ההון זה משהו אחר, ובעצם המקום שממנו אני הגדלתי את הפעילות שלי ואת ההכנסות שלי, מה שנקרא את הפעילות התזרימית, היה מהנושא של מסחר בשוק ההון. ואיך עשיתי את זה? וזה בעצם השיעור שאני רוצה לשתף אתכם בו. איך עשיתי את זה? שאלתי את עצמי שאלה אחת. שאלתי את עצמי איזה הזדמנות המצב החדש מייצר עבורי. עכשיו, שלא תבינו, ברור שהדברים הראשונים שעולים לראש זה לא הזדמנויות אלא דברים שליליים, זה ברור. אבל התמקדתי בהזדמנויות שזה כן מייצר עבורי ואותן אני חיפשתי, וזה מחבר אותנו למושג שנקרא שאלות מקדמות. שאלות מקדמות זה בעצם שאלות שעוזרות לנו למצוא פתרונות לבעיות, לאתגרים, למה שניצב על הפרק, ואנחנו נראה עוד מעט עוד כמה דוגמאות לשאלות מקדמות מהסוג הזה. רק צריך להבין שזה לא שאלות של רוחניקיות, זה שאלות פרגמטיות, זה שאלות שנועדו לעזור לנו לנתח את הסיטואציה כמו שהיא, ובעצם לבנות תוכנית עבודה מציאותית. הסוג השני של שאלות דרך אגב זה שאלות שלא מקדמות, כאלה שבעצם אני קורא לזה שאלות של התקרבנות. שאלות של התקרבנות זה למשל למה זה מגיע לי, למה זה קרה דווקא עכשיו, מי אשם במצב, זה שאלות שהן יוצאות מהלב אבל הן לא באמת מקדמות אותנו, הרבה פעמים אפילו לוקחות אותנו אחורה. אז אלה שאלות שכדאי להימנע מהן, ובואו נחזור לתחילת הקורונה ולשאלה המקדמת ששאלתי את עצמי, איזה הזדמנות המצב החדש מייצר עבורי? ובעצם אני הבנתי די מהר, זה לא היה מסובך להבין את זה, שאנשים מחפשים הכנסה נוספת. אנחנו זוכרים 3/4 מדינה הוצאה לחל"ת ועסקים קטנים הפסיקו לעבוד, ואנשים חיפשו הכנסה נוספת. ודבר שני שהבנתי זה שבמקביל לזה שהם מחפשים הכנסה נוספת, הם מבינים שהשיטה הכלכלית הישנה שבה הם היו עובדים באיזושהי חברה, או שהיה להם איזשהו עסק, והם הרגישו בטוחים בחברה, בעסק, כי העסק יציב, החברה יציבה וכולי, הם הבינו שזה כבר לא ככה. כי כמו שיוציאו אותם לחל"ת מהיום למחר בגלל הקורונה, הם הבינו שאפשר מתישהו בעתיד להוציא אותם לחל"ת בגלל כל סיבה אחרת. ואנשים התחילו לחפש מקור הכנסה נוסף שהוא יהיה עצמאי, שהוא לא יהיה קשור למה שהם עושים היום, שהוא לא יהיה קשור לבוס, שהוא לא יהיה קשור ללקוחות, שהוא יעמוד בזכות עצמו. ואני בעצם הבנתי שללמוד מסחר בשוק ההון נותן תשובה לשני הצרכים האלה שפתאום צצו ועלו. ואז מה שעשיתי, אני ממש במהירות בניתי תוכנית, כמובן באמצעות הזום, לליווי, ללמד את הפעילות של המסחר בשוק ההון. כמובן שבמקביל התחלתי לשווק את זה גם, ובעצם בתוך פחות מחודש מהרגע שפרצה הקורונה, אני כבר הייתי בשוק עם מוצר שמותאם למצב החדש, עונה על צורך אמיתי שהופיע פתאום והתעורר כשאנשים הבינו את הסיטואציה, ובעצם זה החזיר אותי לרמת ההכנסות שלפני הקורונה עם מוצר אחר, לא עם ההרצאות והליוויים העסקיים, אבל בשורה התחתונה רמת ההכנסות שלי לא נפגעה, והכל בזכות אותה שאלה. איזה הזדמנות המצב החדש מייצר עבורי? בואו נראה עוד כמה דוגמאות. בספר דרך אגב אני מקדיש פרק שלם לעניין הזה, מסיבה מאוד פשוטה. אין כזה דבר עסק שלא נתקל במהמורות שמחייבות התמודדות, ולכן כדאי מאוד להרחיב ולהעמיק את ההיכרות שלנו עם הקונספט הזה של שאלות מקדמות ואיך משתמשים בו. אז הנה עוד דוגמה לשאלה מקדמת. מה טוב במה שקרה? מה טוב במה שקרה? עכשיו שוב אני חוזר, ברור שיש, הדברים הראשונים שעלו לנו לראש זה דברים לא טובים. לא טוב ולא טוב ולא טוב ולא טוב, אבל אם אנחנו נתעקש עם השאלה הזו, ונתעקש עם השאלה הזו, ונתעקש עם השאלה הזו, בסוף יגיעו גם הדברים הטובים. וכדאי לזכור, אין לנו שליטה על הנסיבות, זה לא בשליטתנו, אבל יש לנו שליטה מלאה על האופן שבו אנחנו נגיב לנסיבות. וזה מה שבסופו של דבר יקבע את התוצאות שלנו.
וזה בעצם מה שאנחנו עושים עם השאלות האלה, אנחנו מכוונים את עצמנו להגיב לנסיבות בצורה יותר נכונה. הנה עוד דוגמה לשאלה מקדמת, והיא יותר קונקרטית. איך השתנו הרגלי צריכת המוצר, שירות, בגלל המצב? הרבה מאוד עסקים שהיו רגילים שאנשים מגיעים אליהם, פתאום גילו שאנשים מעדיפים שישלחו להם את זה עם שליח הביתה. עסקים שהתאימו את עצמם אפילו צמחו. אני רק אזרוק, מקס ברנר למשל, מי שרוצה לראות דוגמה לעסק שחטף בקורונה ואושש את עצמו בצורה פנטסטית עם שינוי אסטרטגי בהקשר של ההפצה, שיחפש חומרים על מקס ברנר. אז איזה צורך חדש, איזה צורך חדש הופיע, אני הובלתי בשקפים, איזה צורך חדש הופיע אצל הלקוחות שלי בגלל המצב? ילדים בבית, צריך להעסיק אותם. אז זה צורך חדש, רלוונטי לחלק מהאנשים, לאחרים לא. הסוכני ביטוח ועורכי דין, אנשים יש להם חששות, בדיוק כמו שאסף ענה על שאלות וחששות של כל מיני בעלי עסקים. הזדמנות לפנות אליהם, לענות להם על שאלות, להפיק את החששות שלהם, וכך הלאה וכך הלאה. ומה שהתבלבלתי וכבר אמרתי, איך השתנו הרגלי צריכת המוצר או השירות בגלל המצב. אז זה דוגמה לשאלות קונקרטיות שכל אחד מאיתנו יכול לשאול את עצמו כדי לזהות הזדמנויות. אז אם אני אסכם את מה שאמרתי, כל שינוי משמעותי בסביבה עשוי להוות הזדמנות. כל שינוי משמעותי. אפילו אלה הכואבים ביותר והמשמעותיים ביותר. פיטרו אותנו מהעבודה, לקוח גדול עזב אותנו, כל שינוי משמעותי עם כל הכאב וכל האיומים הוא עשוי להיות גם הזדמנות. מה המפתח? לשאול את עצמנו שאלות מקדמות. למשל, מה טוב במה שקרה? איזה צורך חדש הופיע? איך השתנו הרגלי הצריכה? עכשיו צריך להבין משהו חשוב. אחרי שזיהינו את אותן הזדמנויות, אנחנו צריכים לנקוט פעולה. אחרת לא עשינו כלום, זה יישאר ברמת התיאוריה. ולכן אני מאתגר אתכם. תסתכלו על השקף, אני בכוונה משאיר אותו, תסתכלו על השקף, תרשמו על דף, לא בראש, על דף, את אחת משלושת השאלות האלה. וכבר היום אחרי הכנס, בקפה של אחרי הכנס, בארוחת ערב של אחרי הכנס, תתחילו לחשוב על אותה שאלה שכתבתם, ותכתבו את כל הדברים השליליים שיצאו לכם, ואז גם התחילו להגיע ההזדמנויות. וזה יהיה, זה יכול להיות, הסטארט-אפ הבא שלכם. זה יכול להיות המוצר או השירות הבאים שלכם, זה יכול להיות הנכס האסטרטגי שיקח את העסק שלכם לרמה הבאה. אני יכול להגיד לכם שהסיפור הזה על מה שקרה בעסק שלי בתקופת הקורונה, המלחמה באוקטובר 23 והיום לא השפיעו על העסק שלי בזכות אותו מהלך אסטרטגי שבעצם עשיתי בפרוץ הקורונה. אז חברים, אני מקווה שרשמתם לעצמכם את השאלה שאיתה אתם מתקדמים. תודה רבה ובשורות טובות לכולם.